כל מיני שונים. אנחנו נתכנס קרמית. נדון על סיכום השנה הזאת, בפרקל מוגדר, שנה מאוד מצלחת, אני מגיע לכאן את כל הרבנים, את הרבנים של כוח גדול, בסיכום השנה של השנה, שהגיעת השני, חתך התורה, אנחנו נתכנס בעזרת השם בראשון שני מתוך ההבנה שלא צריך להישאר במקום, צריך לחשוב איך עושים את הדברים מועיל יותר, טוב יותר, נכון יותר. אני ביקשתי גם משמור א', גם משמור ד', לכולם, אם יש לאנשים איזה שהם רעיונות, שבבקשה יבואו לדבר איתי עד יום ראשון, כדי שאני אביא את הדברים האלו לדיון ומחשבה. אני בכוונה בימים האלו לא לקחתי, יכולתי לבקש מרמי בתיכונית או מאנשים אחרים שילמדו וכו', אני דווקא חושב שצריך לנצל את הימים האלה שהחבר'ה ייתנו שיעורים והחבר'ה יעבירו תורה. אני חושב שחלק מהחינוך של הישיבה זה להיות מוסרי תורה. אני חושב שבאחריות הזו יש בנייה. אני מבקש מאוד שהימים האלו ראשון שני, לא רק שהם יהיו באותו מתח כמו שאר הימים, אלא שיהיו יותר. שהחבר'ה ממש ייקחו אחריות, שהימים האלה יהיו ימים של בנייה ורוממות. נקודה מספר אחד. נקודה מספר שתיים, אנחנו נעשה, הזמן ייגמר בעזרת השם בעוד שבועיים ביום שלישי, אחר ארוחת צהריים, שם נעשה סיומים. אני מבקש שכל מי שרק יכול לדחוף את עצמו לסיים, יש בזה חשיבות גדולה מאוד שאדם מרגיש סיפוק ושמחה שהוא גומר מסכת. אני הייתי רוצה שממש יהיו הרבה מאוד סיומים. תודה רב נוריה על הסדר אחרי הצהריים של הבקיאות. אני מבקש שהציבור יעשה השתדלות גדולה. אני מאוד מאוד ממליץ גם מי ש... זאת אומרת אחרי סוף הזמן, אני מאוד ממליץ להישאר פה עד אחרי תשעה באב. אני חושב שתשעת הימים זה ימים שאין, זה לא ימים של טיולים וחברה וכו'. אני חושב שהדרך הנכונה ביותר לחוות את החורבן זה תשעה באב בישיבה עם שיעורים של הרבנים של הישיבה וכו'. פה על הרצפה, ולכן אני מציע שכל מי שיכול יישאר משלישי עד ראשון בלילה בישיבה, למרות שהזמן רשמית ייגמר בשלישי בהיאב. אני מבקש להתחיל ברגשות שצריך להיות בשלושת השבועות, ולאחר מכן נעבור למסרים מהפרשה שלנו, לבניין האישיות. אני חושב שיש לנו בעיה לא קלה למקד את הרגשות שלנו בשלושת השבועות על חורבן הבית. ואני חושב שהסיבה נובעת מעשיית הדשמיה הענקית שאנחנו זוכים בדור שלנו. אנחנו נמצאים בארץ הקודש, עם מדינת ישראל. אין לנו אפילו איום על קיומי, למרות שהאויבים היו רוצים, אבל כל המומחים אומרים שהיום אין איום קיומי. אין לנו ברוך השם פוגרומים. ממש מרגישים את השגחת השם. לא היינו חיים חס ושלום עם פוגרומים, עם גלות, לא מדינה שלנו, וכל הזמן אימת הגויים, אז הכמיהה לגאולה הייתה גדולה יותר. וברוך השם אנחנו זוכים לדברים נפלאים, למתנות השם, שדורות על גבי דורות לא זכו להם. אבל המתנות האלו יכולים במשהו להחליש את הרגשות החורבן שלה בשלושת השבועות האלה. צריך לזכור את מה שאומר הרב סולובייצ'יק. הרב סולובייצ'יק אומר שיש מצוות מסוימות, שיש את קיום המצווה ויש את מהות המצווה. ניקח שיטה. קיום המצווה זה
לא ללבוש נעליים, לא ללכת לעבודה, לשבת במקום נמוך. כל אלה הם קיום המצווה. אבל אומר הרב סולובייצ'יק, אם אתה לא מרגיש צער, אז למרות שעשית את הדינים של קיום המצווה, את המצווה של הבעילות לא קיימת. כי מהות הבעילות היא הרגשת צער. הביטוי ההלכתי שלה הוא בעיל לבישת נעליים, בלשבת במקום נמוך, בלא ללכת לעבודה וכו' וכו'. אתה יכול לקיים את כל הדברים הטכניים, אבל אם פנימה אתה לא מרגיש חיסרון, לא מרגיש צער, לא קיימת דיני עבירות. להבדיל, אומר הרב סולובייצ'יק, אותו דבר לגבי אין שמחה אלא בבשר ויין ביום טוב. תיקח יין, תיקח בשר. אבל תכניס, אתה לא שמח. לא קיימת. אז יש את דיני המצווה, במצוות מסוימות, דיני המצווה, במהות המצווה, בנטילת מולד זה אותו דבר. אתה תולד קיימת, אתה לא צריך להרגיש שום דבר. אבל יש מצוות מסוימות, כמו שמחת יום טוב ובילות, שמהות המצווה, אומר הרב סולובייצ'יק, זה הצער, זה השמחה, ויש את הדינים. אדם יכול לקיים את כל הדינים של שעות השבועות. של תשעת הימים. או לא של תשעה באב. אם הוא לא מרגיש צער על חורבן הבית, הוא לא קיים את הדין. ולכן להבין מה אנחנו צריכים להרגיש כדי שנוכל לקיים את מצוות הבעילות. שימו לב, הדברים מאוד מאוד שונים בהבעילות משלושת השבועות. בהבעילות אנחנו הולכים מהחמור ביותר, כי אנחנו כבר מרגישים את זה. והבעילות הוא הפוך, שהבעילות, שלבי ההבעילות לאט לאט תיצור מצב שהאבלות מתחברת לחיים. ישב פה הבחור האמריקאי, על אביו, כינסתי את המשפחה, נתקשרתי לאמא, אמרתי, אתם יושבים פה. בית שלכם זה ישיבה של אביו. אז הם ישבו פה, ישב אחרי הנוויה שהם הגיעו מארצות הברית, כינסתי את המשפחה ודיברתי על החשיבות של שלבי האבלות. מה שמרגישים ביום הראשון זה לא מה שצריך להרגיש בשלושה ימים, אחר כך יש שבעה ימים, אחר כך יש 30 ואחר כך יש שנה. וחז"ל נתנו בכוונה את השלבים האלו כדי שבכל שלב יהיה שלב שיעזור לך לקחת את האבלות ולחזיר אותה לחיים, לא להיתקע במוחו. ופירטתי על כל שלב ושלב. בשלושת השבועות, מכיוון שהמטרה היא שאנחנו, זה לא שיש לנו צער אוטומטי, אלא שאנחנו נחווה את הצער, לכן שם זה בנוי בדיוק הפוך. לא מהחמור לקל, אלא מהקל לחמור. לכן יש את שלושת השבועות שזה הקל, תשעה ימים, שבוע שחל בו, תשעה באב. והרעיון הוא שאתה לאט לאט תפנים את הצער, תתחבר לצער. באבלות הרעיון הוא שתיקח את הצער ותתחבר לחיים. בשלושת השבועות הרעיון הוא שתיקח את החיים ותתחבר לצער. לכן זה בנוי הפוך מאבלות. מתחיל עם הקל, יותר חמור, יותר חמור, ומגיע לתשעה באב. אבל מה בדיוק הנקודה? בחור ישאל אותי, אני רוצה עכשיו להתמקד ברגשות של שלושת השבועות, מה אני צריך להתמקד? המדרש באיכה רבה מביא שלושת הפעמים שכתוב איכה וכורך אותם יחד. פעם ראשונה, משה רבינו, איכה אשא לבדי תוככם עשכם וריבכם, הבו לכם אנשים חכמים ונבונים ויודעים לשבטיכם ואשימם בראשיכם. לכאורה לא קשור בכלל לתשעה באב. אשר רבינו אומר, אני לא יכול לשאת אתכם לבד. הצעתו של יתרו להביא שרי אלפים ושרי מאות וכו'. זה האיכה הראשון, איכה אשא לבדי תוככם ומסכם וריבכם. האיכה השני בישעיהו,
איך הייתה רזונה קריאה נאמנה, מלאת עם משפט, צדק ילין בה ואתה מרצפה. הייתה איכה השלישי ואיכה עצמו, איכה ישבה בדד העיר רבת ים, הייתה כאלמנה, רבתי בגויים, שריתי במדינות, הייתי למס, פחות הבכה בלילה ודמעתה לחייה, אין לה מנחם מכל נאוביה, כל רעיה, בגדו בה, היו לה לא אויבים. אומר המדרש וכורכת שלושתם יחד, שלושה נתאבו בלשון איכה, משה, ישעיה וירמיה. משל למטרונה שהיה לה שלושה שובבנים, אחד ראה אותה בשלוותה, אחד ראה אותה בחוזתה ואחד ראה אותה בניבולה. משה ראה את עם ישראל בכבודם ושלוותם ואמר איכה אשא לבדי תוככם, ישעיה ראה אותה בפחזותם, אמר איכה הייתה לזונה, ירמיה ראה אותה בניבולתם ואמר איכה ישבה. אז יש שלווה, מצב הנורמלי, יש המצב של החטא, זה איכה הייתה לזונה, ויש את המצב של העונש, איכה הייתה בדעת היום. השלב השני והשלישי בו, העונש בא בגלל החטא. אבל מה זה קשור לשלב הראשון? מה זה קשור לחיים הנורמליים ושלוותה? מה זה קשור לאיכה אשא לבדי תוככם אשכם וריבכם? למה המדרש קושר את מספר 2 ו-3 למספר 1? אלא שהמדרש רוצה להגיד יסוד. והיסוד הזה הוא מה שהוביל אותנו למה אנחנו צריכים להרגיש. בדיוק כמו שדיברנו על אבלות, שיש את הדברים אבל יש את השורש. האם אתה עצוב? יש שמחת יום טוב, אבל האם אתה שמח? כאן לפני החטא יש את שורש החטא. מה גורם לך לחטוא? יש משהו בחיים הנורמליים שהם לא נורמליים, שהם לא בסדר, שהם אחר כך אלה שגרמו לחטא עצמו. משה רבינו בא להסביר את שורש החטא, לא את החטא, אבל את שורש החטא. מאיפה זה בא? מאיפה זה נובע? אתה יודע מאיפה זה נובע? כי ההתייחסות לבני ישראל הייתה תוככם, מסכם וריבכם. אתה מתייחס לתורה כמו טרחה? משה רבינו רואה את ריבונו של עולם והוא בא ואומר, אל תבואו ותחכו בתור אליי, תלכו לשרים ותור לך עם זה, אין לך עניין לראות